שער החצר הקטנה, מזיכרונות מרדכי פרנק. החומה נבנתה מאבני קורקר וטיט בראשית תקופת החווה החקלאית, והקיפה את החצר הקטנה. כל המבנים ומסביב החצר היו מגודרים מצידם הצפוני בגדר אבנים, ושער גדול לכניסה ויציאה. הצד המזרחי היה מגודר בגדר חיה של אקציה אבותה. את הצד הדרומי והמערבי סגרו הפרדסים. מאוחר יותר, כותב מרדכי פרנק, עם בוא הבנימיניים, ריכזנו קבוצת בניין והתחלנו לבנות. הדבר הראשון שבנינו היה בית. פרקנו למעשה את החומה הקטנה ובנינו את הבית הדו-קומתי הראשון, זה שהכי קרוב לדשא הגדול מצד דרום. שער החצר הקטנה נבנה בשנת 1926. הוא שוחזר בחג ה-75 לקיבוץ בשנת 1996 בידי שלמה הגליל.